שבת שלום, פרשת השבוע, פרשת כי תצא, פרשה מרובה במצוות, 73 מצוות, לפי מיננו של ספר החינוך, זה מעלה מ10% מכלל המצוות שיש בכל התורה כולה. הדבר הזה מעורר אותנו למחשבה על משמעות המצוות השונות, ההבדל ביניהם, בעיקר כשאחת המצוות המיוחדות בפרשה, מצוות שילוח הקן, כפי שאומרת התורה, כי יקרא כאן ציפור לפניך, בדרך רוב העצים שלך תשלח את האם והבנים תיקח לך, והתורה מסיימת, למען ייטב לך וארכת הימים. הביטוי הזה של למען ייטב לך וארכת הימים, הוא ביטוי ייחודי שהתורה בעצם מציינת אותו כשכר למצוות, רק בשתי מצוות. כאן ובמצוות כיבוד הורים. על המשמעות הזאת של המצוות, ריבוי המצוות ושכר המצוות, ישנו מדרש מרתק בפרשה, אומר כך, זהו שאמר הכתוב, אורח חיים פן תפלס, נעו מעגלותיה לא תדע. בא המדרש ואומר, אורח חיים פן תפלס, אמר רבי אבא בר כהנה, אמר הקדוש ברוך הוא, לא תהה יושב ומשקל במצוותיה של תורה. העניין שנאמר ושקע בפלס הרים. לא תהה, אומר, הואי ומצווה הזו גדולה, אני עושה אותה ששכרה מרובה. והואיל וזו מצווה קלה, אני עושה אותה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לא גילה לבריות מה הוא מתן שכרה של כל מצווה ומצווה, כדי שיעשו כל המצוות בטוב. המדרש בעצם בא ואומר, נכון שיש ריבוי של מצוות, וממילא האדם, בטבע האנושי, כשהוא מקבל ריבוי של מצוות, או ריבוי של דברים בכלל, הנטייה הטבעית שלנו ליצור איזשהו מדרג, מה יותר חשוב, מה פחות חשוב, ליצור איזשהם סדרי עדיפויות. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אורח חיים פן תפלס, כיוון שהמצוות הם אורח חיים, הם החיים שלנו, אנחנו לא מפלסים, אנחנו לא מתחילים לעשות איזשהו פלס, איזושהי מדידה, איזושהי שקילה, מה יותר ומה פחות. ומסיים המדרש ואומר שלכן, הקדוש ברוך הוא בכוונה השתמש באותו ביטוי של למה ניטב לך וארכת הימים, בכיבוד הורים שהיא חמורה שבחמורות, ובשילוח הקן שהיא קלה שבקלות, כדי בעצם ליצור איזשהו מין ערבוב כזה, מין בלבול כזה, שכל קנה מידה, שכל חשיבה, מה יותר ומה פחות בעצם, מתבטל ומקבל חוסר משמעות. המדרש ממשיך ומפתח את הנקודה הזאת בעצם במדרש, במשל שנותן המדרש, המשל, משל למלך ששכר לו פעלים והכניס אותם לתוך פרדסו ולא גילה להם מהו שכרו של פרדס, שלא יניחו דבר ששכרו מועט וילכו ויעשו דבר ששכרו מרובה. יש פרדס, הפרדס הוא דבר מגוון, הוא דבר רחב, יש בו סוגים שונים של עצים, סוגים כמו גן יפה, יש בו סוגים שונים של פרחים, סוגים שונים של אילנות, ולכל אילן יש שכר אחר. כיוון שהמלך לא רוצה שהפועלים יתמקדו במשהו אחד, ואז יצא לו פרדס חד גוני ומשעמם, לכן הוא לא מגלה להם את השכר. בערב קרא לכל אחד ואחד, אמר לו תחת איזה אילן עשית? אמר לו תחת זה, אמר לו פלפל הוא שכרו זהוב אחד. קרא לאחר, אמר לו תחת איזה אילן עשית? אמר לו תחת זה, שכרו חצי זהוב. וכולי וכולי. הנקודה בעצם של האחרונה שצריך בעצם לנסות להבין כאן, היא מהו הפרדס. מהו בעצם אותו דבר שאותו אנחנו לא שוקלים. כלומר, שלמענו אנחנו עושים ולכן אסור לנו לשקול אותו. אז במבט פשוט, הפרדס בעצם הוא העולם. עולמו של הקדוש ברוך הוא, שבעצם אנחנו צריכים לתקן את העולם, והמצוות יחד מתקנות את העולם. אם בעלי המלאכה יחשבו רק על האינטרס שלהם, ממה הם יקבלו הרבה אחר בשכר, בעצם הם יפסידו את המטרה של תיקון העולם. ולכן מצווה עליהם בעל הפרדס בכוונה, תעשו את הכל. תתקנו את הכל, תתקנו את כל העולם כולו, ואל תחשבו על הצד האגואיסטי הפרטי שלכם, מה הכי מקדם אותי, מה הכי תורם לי, מה נותן לי הכי הרבה שכר. ולערב השכר יגיע לכל אחד ואחד לפי דרכו ולפי פעולתו. השפת אמת, בחלק מהשנים
מביא עוד איזושהי העמקה, עוד איזושהי נקודה להבין מהו בעצם הפרדס. שפת אמת אומר שהפרדס הוא גם כלל ישראל. וכלל ישראל חייב להיות מגוון, חייב להיות מרובה במצוות שונות, כיוון שהוא מבטא גוונים שונים. תרי"ג מצוות הם לא למישהו אחד, הם תרי"ג מצוות של כלל ישראל. וביחד, כל אחד ואחד נותן את הגוון שלו, ביחד נוצר פרדס מפואר שנקרא תפארת ישראל, כלל ישראל, שבת שלום.